שלום לכם. שלום לך, שר הבריאות יולי אדלשטיין, שר השיכון והבינוי ושר הבריאות הקודם הרב יעקב ליצמן, סגן שר הבריאות, שלום לך. אתם יכולים להוריד את המסכות לדעתי במרחק כזה, אני לא בטוח, יואב, אני חושב. זה בסדר, במרחקים האלה זה בסדר. כמובן, שר המנכ״ל משרד הבריאות הנכנס, חזי לוי ומשפחתו, ומנכ״ל משרד הבריאות היוצא, משה בר סימנטוב ברסי ומשפחתו, פרט והילדים החמודים, וכל המכרים והמוכרים שנמצאים פה. לפני, נדמה לי, 10 שנים, בא אליי שר הבריאות יעקב ליצמן, ואמר לי שהוא מתכוון למנות את משה בר סימנטוב לפני 5 שנים, סליחה, בא אליי ואמר, אני מתכוון למנות את משה בר סימנטוב למנכ״ל משרדי, מה דעתך? אמרתי לו, דעתי מצוינת. ודעתי הייתה מצוינת משום שאתה מביא איתך רקורד של עשייה, בין השאר אני יודע גם בוושינגטון ובמקומות אחרים, הבנה כלכלית, והרי קשה מאוד להפריד בין הבריאות לכלכלה, כפי שאנחנו יודעים. ומכל הסיבות הללו וסיבות אחרות, אני חשבתי שהבחירה הזאת היא מצוינת. היא הוכחה כמצוינת משום שבהנהגתך, הרב ליצמן, השגתם הישגים גדולים מאוד וחשובים מאוד למערכת הבריאות בישראל. בין השאר, נתון קטן שנמשך גם לאורך 5 שנים הללו, זה גידול עצום בתקציבי הבריאות, אף אחד כמובן לא כותב על זה, עצום, זה יותר מהכפלה בתקופה של 10 שנים, וזה נמשך בתקופה הזאת, וחוקים שונים, ותיקונים שונים, ושירותים שונים, הרחבה מתמדת למשל של טיפול שיניים, שהילדים האלה, וכל הילדים עד גיל 18, ועכשיו גם מבוגרים מקבלים טיפול שיניים חינם, חינם חשבון המדינה, ו... הרבה מאוד דברים של, של טיפולים קדמיים שהעברנו לחדרי מיון בפריפריה, מה שקרוי, להפוך אותה לא לפריפריה, ועוד כהנה וכהנה, הרבה מאוד דברים שהצעידו את מערכת הבריאות שלנו קדימה, והדבר הזה נעשה כמובן קודם כל בהנהגתך, אבל יחד עם העזרה הצמודה והבאמת הנמרצת של משה בר סימנטוב. אני חייב להגיד שכל זה בא לכלל ביטוי במשבר הקורונה. אנחנו קיבלנו אתמול דירוג של האקונומיסט, שדירג אותנו בין 7 המדינות שנתנו 8 המדינות. בין 8 המדינות שנתנו את המענה הטוב ביותר בעולם, ואני רוצה לומר שהמענה הזה בא שוב בשילוב של שר הבריאות ומנכ״לו, שפעלו והמליצו בצורה ברורה וחדה לעשות את הדברים הנדרשים כדי להגן על מדינת ישראל בזמן. אנחנו פעלנו יחד, שלושתנו, אני חייב להגיד, ואני חושב שהתוצאות דיברו בעד עצמם. אבל אמרתי אתמול בישיבת קבינט הקורונה שהעולם מתחלק לשניים. העבר והעתיד. העבר הוא מה שמאחורינו, והעתיד הוא מרגע זה לפנינו. אני רוצה לדבר על העבר, משום שאתה, היה לך חלק מאוד חשוב בעניין הזה. אתה עמדת על דעתך, אם אני רוצה להגיד קודם כל את הדברים, זה לא רק שאתה איש מקצוע, יש אנשי מקצוע, והם מביעים את דעתם, אבל לא עומדים על דעתם. אתה הבעת את דעתך ועמדת על דעתך מול גלי ביקורת ולפעמים ביקורת אכזרית מאוד ואפילו הייתי אומר מרושעת שאין לה בסיס. עשית את זה בשקט, בביטחון, באחריות וגם ביטאת את זה אל מול הציבור, את הדברים שאנחנו קיבלנו בהחלטות משותפות. אני חושב שהתרומה שלך כאן היא חשובה מאוד, והיא מראה את, את האחריות שלך ואת המסירות שלך לבריאות הציבור, וזה לא רק בריאות הציבור, זה חיי הציבור. משום שאלמלא עשינו את זה, היינו יכולים בהחלט להיקלע למצב
שהגיעו אליו מדינות אחרות שאיבדו אלפים, אלפים של אנשים, תוצאה מזה שלא פעלו בזמן. ואני רוצה להודות לך, ברסי, על השירות שלך בכלל, והשירות שלך בחמש השנים האחרונות, והשירות שלך בחודשים האחרונים, שסייע לי ולשר הבריאות ולממשלת ישראל, להביא את המזור הזה לאזרחי ישראל. אני גם רוצה לאחל לך דרך אצלך, ואני רוצה גם לאחל דרך אצלך לך אחרי זה. אתה כבר התנסית בהפגזות, אבל מסוג אחר, באשקלון. בנית את המיגונים שם. אני לא בטוח שהם עוזרים להפצצות ולהפגזות כאן, אבל זה הכנה לא רעה. ואני ראיתי את הפעולה החשובה שאתה עשית בבית חולים ברזילי. אני רוצה לאחל לך את המשך ההצלחה בנתיב שקודמך הלך בו. ואני כמובן מאחל את זה גם לשר הבריאות, שמינה אותך, הרי אתם עובדים יחד כצוות, ואנחנו נעבוד יחד כצוות. אני אמרתי שאנחנו הגענו עכשיו לעתיד, העתיד מתחיל היום. אין שום ספק שאנחנו נידרש לבלום את המחלה, היא עולה בחזרה. אנחנו סיימנו עם פתיחת הכלכלה. יש עוד שאלה של תעופה, אבל אנחנו לא הולכים לפתוח יותר. כרגע אנחנו צריכים ללכת, כרגע להבטיח, המינימום שאנחנו צריכים להבטיח, שאנחנו מיישרים בחזרת העקומה. היא עולה, אנחנו נדון לכך בקבינט הקורונה ביום ראשון, אנחנו נעשה את הצעדים הדרושים להבטיח שהעלייה הזאת תיבלם. זה גם כולל סגרים, סגרים נושמים, אנחנו נאכיל אותם מיד, וגם פעולות כלליות לאוכלוסייה, אין תחליף אלא לשנות את הרגלים של הציבור. אם לא כן, נאלץ לנקוט גם בצעדים יותר תקיפים. אנחנו נמצאים בעליית תחלואה שאנחנו חייבים לעצור אותה, ואנחנו נעשה את מה שדרוש, כפי שעשינו בתחילת הופעת המגפה בארצנו. זה מחייב גם כמובן פעולות כלכליות, עשינו את הפתיחה, נעשתה, אנחנו נצטרך להביא תקציב, תקציב אחראי, תקציב שלוקח בחשבון את אי-הוודאות, את אי-הידיעה, לא רק פה, בעולם. יש אי-וודאות כלכלית בעולם שנובעת מאי-וודאות לגבי הקורונה. אם מישהו חשב שהגענו לשיא וזה יורד, הרי אנחנו רואים שזה ממשיך לעלות ואפילו צובר תנופה בעולם, ומספר הנדבקים כבר נדמה לי חצה את חוצה את השמונה מיליון, מספר המתים חצה אם אינני טועה את חצי המיליון, וזה לא מרפא, ואנחנו לא יכולים להרפות. ולכן אני אומר כאן בצורה הכי ברורה, אנחנו נפעל באופן אחראי להעביר תקציב אחראי פה, בצד הכלכלי. אנחנו עוצרים את הפתיחות, אנחנו נפעל עכשיו בכל דרך להבטיח שאנחנו מורידים את עקומת התחלואה. זה לא דבר שאנחנו יכולים לקבל אותו, ואנחנו נעשה את מה שדרוש כדי להבטיח את הבריאות והחיים של אזרחי ישראל. אני מבקש לומר לך, ברסי, שאני מאוד נהניתי בעבודה המשותפת איתך, עם שר הבריאות, ובהזדמנויות השונות שדיברנו עליהן, ודיברנו בהזדמנויות שונות, שתיים לפנות בוקר, אני מתנצל בפני אפרת, אני ידעתי שאני תמיד אקבל אינפורמציה מדויקת ואמירה אמיתית של מיטב שיפוטך, שאני חושב שהוא היה טוב מאוד, אבל שתיתן לי את מיטב שיפוטך והערכתך, שנבע משום, לא היה כרוך בשום שיקול אישי, אלא באמת השיקול הציבורי, טובת הכלל. ואני חושב שזו דוגמה ומופת ל-civil servant, לאיש שמשרת, באמת משרת, civil servant, משרת את הציבור. ואני רוצה להודות לך שוב בשם מדינת ישראל ולאחל לך המשך הצלחה והמשך תרומה למדינת ישראל. תודה רבה לך, ברסי. תודה רבה.